אוקיי, החברים שלי, שלום לכולם. כמו שהבטחתי, ואני בדרך כלל נוהג לבצע את מה שלפחות אני מבטיח. כמו שאמרתי לכם, בקרמיקה פורצלן יש עוד כמה אפשרויות להשתמש בהם בתחום האקוואטיקה. ואנחנו עשינו פה אקווריום. מה שכן, אקווריום מיועד לזוג, זוג מטיל של דיסקוסים. ואני השתמשתי בגרנית פורצלן בעובי 10 מילימטר, היא חזקה לא פחות מזכוכית ואף יותר להערכתי. היא לא גמישה ואפשר לעשות איתה הכל. ולקחתי רעיון מאיזה בחור, אם אני לא טועה מהודו, או מאחת המדינות השכנות להודו. זה היה מזמן, ואמרתי שאני רוצה ליישם את הרעיון הזה ולהעביר את זה גם לחברים. מי שמעוניין לעבוד קצת בידיים ולעשות כיף, אז בבקשה. את החזית אנחנו נעשה מזכוכית, כדי שנוכל לראות את הדגים. וכל האקווריום עצמו, עשינו מקרמיקה מגרנית פורצלן, והכל מודבק, וגם עשיתי אפילו פס גימור בפנים, שקוף חזק. בדרך כלל לא נוהג לעשות את זה, אבל פה לא רואים את זה, אז אין שום בעיה. ובעזרת השם התייבש, נעשה לו חתיכה קדמית מאיזה עובי שאנחנו רוצים, מ-8, מ-10 מילימטר, לא תהיה בעיה. איזה עובי שאני רוצה אני יכול לשים, בגלל שזה הדבקה אירופאית, אני לא מוגבל בעובעים. אז הנה, בואו נקבל את הטיפ הזה, בעזרת השם גם נראה אותו מלא מים והכל יהיה בסדר. המידה היא סך הכל קטנה, לא זוכר את המידות, אחר כך אנחנו נמדוד את המידות ונראה לחברים. אוקיי, אז החזית תהיה מזכוכית, הכל יהיה קרמיקה, אין שום בעיה. חזקה, הכל בסדר. אז אלה, וואו, וואו, וואו. נתראה בהמשך.